פה במשחק ראווה, טורניר דנה, 13. איזה כיף פה. האמת שכן, אנחנו מספרות את הרוצה להפר, קבוצה כחולה. כן, האמת שזה היה מאוד מרגשת את השכחה. גילה דרמון על הקו. יושב רגוע. גילה. גילה. המשחק ממשיך, אנחנו נעדכן אתכם בשטח. עלתי לאה ביד ימין. הלאה דניאל! אז עכשיו דניאל, ג'ינר, אתה חוזר לשירה? יש לנו את זה. לא מצלם את המגרש. כן. בזוז. יופי, ענק, גול! הלאה דניאל! וויק סייד! אוקיי, בחזרה לשטח. קה, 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 קה. חול, חול, חול. קה. אפשר עוד? מאיר תפירו או לא מאיר תפירו? ממש לא מאיר תפירו. את הסל, היא קולעת? לא, אבל... יש לך... לא, יש לך... אם כבר לא תעבוד, אז אומרים כל הכבוד. יופי, דור. דור יופי של מאמץ. אוי שרון! דניאל. דניאל, חילוף. אוי, חילוף. ניצן, ניצן, ניצן. אני רואה את זה, תראה לי יש את פרקינסון. היי. היי. בואי. חצי! עברי את החצי! אני אוהבת אותך, שווי. אני מצטערת אם אני רואה את זה טיפה, אין לי חצובה. מוריה מסתיר. אתה מסתיר? מה אכפת, העיקר אני רואה. מעולה. שימי רק סל. כולם, זה לא חזק. כחול. מה יש לך לומר על המשחק עד עכשיו? אני מאוד אוהב כדורסל. המשחק הספציפי הזה? כן, המשחק הספציפי הזה הוא כדורסל, ולכן אני מאוד אוהב אותו. אוקיי. אנחנו מבקיעים עכשיו גול, יש לנו סיכוי. איזה גול! איזה גול! גלעד, אנחנו בכדורסל. המתח. סטולת במתח? אין להם סטול! אין סטול! אין סוללה! גילת, כנראה שעשינו כוחות טובים. כל המלגעים לכאן, כל הילדים... היה יפה לראות בטורניר כזה שאתם מתאמצות ורוצות ואנרגיות טובות. יאללה, שים ידיים. קדמיה!